וכעת נעבור לדבר על מיגרנה. כן, כן, זו מחלה אמיתית, ויש לה טיפול. שלום לדוקטור פיטר מליקוב, נוירולוג בכיר, מייסד הקליניקה הישראלית לנוירולוגיה ומיגרנה. שלום. שלום, שלום לכולם. קודם כל, תודה רבה שהזמנתם אותי. בשמחה, בשמחה. תודה לך. מה זו מיגרנה? למי שעדיין לא יודע. תראו, ההתמחות שלי בנוירולוגיה, ונוירולוגיה זה תחום ענק, זה מיגרנה. אז אני רואה שיש המון סטיגמה סביב מיגרנה. חוסר הבנה מוחלט. אומרים למטופלים שלי, אין לך שום דבר, יש לך מחלה פסיכיאטרית, הכל בראש שלך. הכל בראש, כן, אנחנו שומעים הרבה. אבל אני אומר שאנחנו יודעים עכשיו מהי מיגרנה, שהיא מחלה נוירולוגית, מחלה מוחית, מחלה נוירווסקולרית. יש לנו 38 גנים שמעורבים במנגנון שלה. אנחנו יודעים את המנגנון של מחלה, איך לאבחן, ויש טיפול מיועד למיגרנה. מה שאני רוצה, תודה על המידע הזה. אני רוצה שאתה בשלושה משפטים תגיד למי שצופה בנו, איך אנחנו מבדילים בין כאב ראש רגיל, שאיננו מיגרנה, למיגרנה. קלינית. אנשים עם כאב ראש קל פשוט לא מגיעים אליי. הם לא מחפשים נוירולוג. אבל מיגרנה זה כאב ראש בלתי רגיל. הוא קשה. אנשים מחפשים עזרה, מגיעים אפילו למיון בגלל הכאב ראש משבית וקשה, אבל מיגרנה זה לא רק כאב ראש. יש 40 תסמינים של המיגרנה. זה כאב ראש שמלווה עם בחילות, סחרחורות, רגישות יתר לאור ורעשים. אלו הדברים, ככה מאבחנים במיגרנה. לכאב הראש של מיגרנה יש איזה אופי מיוחד? הוא כואב בצורה מסוימת? הוא תוקף אזור מסוים בראש? זה מגוון של כאבים. אני ראיתי הרבה מטופלים, כל מיני תלונות, בגדול. כי פעם היו אומרים שזה כמו דפיקות של פטיש. זה גם, אבל בעל אופי לוחץ זה גם אפשרי. זה לא הכל על פי ספר. ברור. לכן חשוב להבחן מול נוירולוג שמתמחה במחלה. עשית הבחנה של מיגרנה. טיפול מניעתי וטיפול בזמן התקף. אני מחלק את הטיפול לשני חלקים. באמת, נקודתי, כואב לך ראש עכשיו, מתפוצץ לך ראש עכשיו, אתה לא יודע מה לעשות. ומבחינת טיפול נקודתי, רוב האנשים עכשיו לא מסודרים. פשוט מטפלים בעצמם עם תרופות שקונים בבית מרקחת בלי מרשם. ואנחנו רואים שבגיל צעיר פתאום אולקוס בגלל נוגדי דלקת. ודור הישן שהיה לנו זה טריפטנים, שגם מלווה עם הרבה תופעות לוואי. ואסור לתת עם אנשים עם רקע וסקולרי, נגיד. עכשיו טיפול נקודתי הוא מדהים. יש לנו גיפנטים, זה דור חדש לחלוטין, שאינו מלווה עם תופעות לוואי, יעיל, מתחיל לעבוד מהר וגם ממושך. עד יומיים טיפול נקודתי עובד. איך עושים את הטיפול הזה? זה טיפול שנותנים דרך הפה, פומי, זה כדורים, או שכדור מתמסס בפה פשוט, שלא צריך לבלוע, כי אנשים שסובלים ממיגרנה עם התקפים שמתפרצים בלילה, שיותר נוח, נגיד, להשתמש בכדור הזה. אז זה הטיפול בזמן שיש כואב לך ראש, שיש לך התקף. לגמרי. מה אתה עושה למניעה של התקפים? משהו יותר ממושך. שאלה מאוד קריטית. כי אי אפשר לטפל נקודתי עם מיגרנה חוזרת. כל שבוע, שבוע לשבוע, חודש לחודש, אותו דבר, התקפים. לכן חשוב להתחיל טיפול מונע. וכאן, סיפור בארץ הוא גם גרוע, כי אנחנו עדיין משתמשים בתרופות ישנות ותיקות, נגד דיכאון, נגד אפילפסיה, נגד יתר לחץ דם, שלא מיועד למיגרנה. אבל עכשיו, מהפכה פשוט בטיפול במיגרנה. יש טיפולים מיועדים, ספציפיים למיגרנה. בוטוקס למיגרנה, מאוד יעיל, מאוד בטוח. זריקות ביולוגיות למיגרנה, שפעם בחודש זריקת התורית. במרץ 24 הגיעה לארץ תרופה חדשה שנותנים תוך ורידי, בעירוי, פעם ברבעון. אנחנו לא ניכנס לכל תרופה ותרופה, אבל אתה אומר, יש טיפול טוב להתקף חריף, אבל טיפולים העוד יותר טובים הם טיפולים ממוקדים המיועדים למיגרנה, הן טיפולים ביולוגיים, הן בוטוקס, ויש עוד דברים אחרים בקנה. ויש לכם גם עמותה, נכון? עמותה שמאגדת את הטיפול. אני מאוד תומך בקהילה, כי האנשים האלו סובלים. ויש הרבה סטיגמה ולא מבינים אותם, לא מאמינים בהם. אז לכן, כן, אני תומך בעמותה. האם ניתן ליצור קשר עם העמותה? יש לנו... אפשר למצוא אתכם באינטרנט. לגמרי, לגמרי.
מצוין. טוב. אז מי שרוצה לא לסבול. עוד פרטים, ולא לסבול, נכון. לא לסבול. חשוב מאוד. ולגשת לבדיקה. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם. 13